בוא נעשה סדר. אמריקאים לא תומכים בנו מאיזה אהבת ישראל גדולה. יש אינטרס ישראלי, יש אינטרס אמריקאי, האינטרסים האלה הולכים יחד, ולכן האמריקאים רוצים את הקשר איתנו, ואנחנו רוצים את הקשר איתם. כשיש לך אינטרס משותף, אתה מצליח לקדם דברים. לפעמים האינטרסים האחרים, הם פוגעים באינטרס המשותף הזה. בסופו של דבר, מדינת ישראל צריכה להבין שהאמריקאים גם רוצים אותנו כאן. ואנחנו חייבים ללכת עם צדקת הדרך שלנו, לשמור על יחסים כמה שיותר נכונים. אבל גם האמריקאים ייתנו לנו יד יותר חופשית. כשהם אומרים לנו ברקס, אומרים לנו, תקשיבו, זה מזיק, זה מזיק לי, אני לא רוצה מלחמה במזרח התיכון שתערב את איראן, ואולי גם הסינים יתחילו פה להדליק את השטח, ואולי הם יפתחו חזית בהונג קונג, והחות'ים פה חוגגים לי, אני רוצה שתרגיעו. אבל זאת, זה האמריקאים אומרים לי. זאת הדרך להרגיע. וכמו שנתניהו ידע להתייצב ולומר שלא תהיה כאן, לא יהיו כאן שתי מדינות, למרות שזה מה שביידן מכוון אליו, למרות שברור שזו הדרך שלו, נתניהו ידע להתייצב ולומר את זה. אגב, אני אפתיע אותך, אני משוכנע שגם טראמפ יחתור למדינה פלסטינית. משוכנע. ולכן, משוכנע. כשאנחנו אומרים דברים ברורים, איפה גבולות הגזרה שלנו, הם גם יכבדו את זה. אנחנו צריכים להתחשב בהם, הם צריכים להתחשב בנו. בסופו של דבר, אנחנו צריכים לדאוג לילדים שלנו, לחיילים שלנו, לאנשים שכאן נמצאים, ולמצות את האינטרסים המשותפים כדי להצליח לקדם את המדינה. אני רק אומר שלמי שמחכה כבר לשנייה שטראמפ ייכנס לבית הלבן, שיקרא את תוכנית המאה, עסקת המאה, מה שמכונה. שיקרא את עסקת המאה. ועסקת המאה הזאת זה עסקה שבסופו של דבר, בסופה יש מדינה פלסטינית. בסופו של דבר. אבל גם עסקת המאה זה משהו שנרקם.